נכון, יש רגעים כאלה בחיים שהכל מרגיש ממש כזה נכון? נעים היום, יש שמש קרירה כזאת. את מרגישה שאת במקום הנכון לך בחיים, שכל ההחלטות שקיבלת עד היום היו טובות ומדויקות, ושהכל פשוט יושב במקום שבו הוא אמור לשבת. ונכון שזה קצת מרגיש לא ממש בסדר? אז הנה כמה דרכים שיעזרו לך לשכוח מהתחושות האלה, ולהחליף אותן בתחושות פחד וחרדה, כדי שחלילה לא תחשבי שהכל טוב. כי כשהכל טוב, אז הדברים הרעים קורים. 1. חשבי על איך ברגע זה את יכולה למות. ניתן לעשות זאת בקלות, בכל מקום, בכל מצב. הדוגמה הכי פשוטה היא כאשר את נמצאת בכל סוג של תחבורה. בין אם זה באוטו, אוטובוס, רכבת ואפילו מטוס. פשוט לדמיין תאונה שהולכת לקרות בעוד שנייה. נהג האוטובוס כבר בסוף המשמרת שלו והוא עייף. הוא ירדם באמצע כביש 6 ויכנס בגדר הפרדה. האוטובוס יעלה באש ועד שיגיעו איזה שהם כוחות הצלה, אף אחד באוטובוס הזה כבר לא הולך להיות בחיים. כמובן, שאם את לא נמצאת ברגע זה בנסיעה, תמיד ניתן לחשוב על חלופות מתאימות. אני יכולה לקבל התקף אפילפטי לא צפוי ברגע זה ממש. ליפול על הרצפה, לקבל מכה חזקה מדי בראש בנפילה ולמות. אני יכולה גם סתם ליפול ולקבל מכה חזקה מדי בראש מהמדרכה, בלי התקף אפילפטי. כל עוד אני מחוץ לבית, אני יכולה להיות קורבן לפיגוע דקירה, או אונס, או סתם שוד. אולי אני לא אמות מכל אלה מיד, אבל הטראומה תהיה כל כך גדולה שאני לעולם לא אחזור להיות מי שהיית. 2. ובכן, אם את מרגישה ממש טוב עם עצמך היום, ולא עובד לך לדמיין דברים רעים שקורים לעצמך, תמיד ניתן לדמיין אילו דברים רעים קורים עכשיו לאנשים הקרובים אלייך. טלי בטח שברה כוס במטבח ונחתכה והיא מדממת עכשיו כי היא לא יכולה להתקשר לעזרה כי היא איבדה האצבע והיא התעלפה. במידה ואת עוד לא מרגישה את כובד המשקל של המחשבות הרעות, נסי את הדבר הבא. 3. הזכירי לעצמך שיש הרבה סבל בעולם. יש הומלסים רעבים, יש עניים, יש אנסים, יש מלחמות, יש שחיתות, יש אלימות, יש רצח, יש התעללות בחיות, יש אנשים שחולים בנפשם, יש אנשים שיש להם סרטן, או מחלת כליות, או סכרת, או התקפי לב, או גם וגם וגם. נו, עבד לך?